אז אני אתחיל בתיאור כללי של הבעיה, או כמו סט בעיות שנקראת structured prediction, שבאמת מופיע בהרבה מקומות. אני אדבר על אלגוריתמים ללמידה וחיזוי בתוך הפרימוורק הזה, ואז אני אתמקד בבעיה שנקראת dependency parsing, זו בעיה בסיסית בעיבוד שפה טבעית, שהיא סוג של בעיה ב-structured prediction, שעבדנו עליה לאחרונה ויש לנו תוצאות מאוד תחרותיות, אז נדבר קצת על מה... עשינו זה עבודה בשיתוף פעולה עם רגילן ברזילאי ותומיה כולה והקבוצה שלהם. אוקיי, אז נתחיל. אז כאמור, machine learning זה כמובן תחום שאחת הבעיות המרכזיות בו היא לקחת אובייקטים מורכבים, זה טקסט או תמונות, ולהגיד, לתת איזשהו לייבל לאובייקטים האלה. אז אם בימים, כן, אז אנחנו נקרא לאובייקטים X וללייבלים Y. אז אם בימים המוקדמים של machine learning הבעיה הייתה לקחת אובייקטים משני סוגים ולהגיד האם זה אובייקט 0 או אובייקט 1, כן, זה קלסיפיקציה בינארית, עדיין משהו שכמודל ללמידה עדיין מעניין, יש עוד הרבה מה לשאול. אז אחרי זה היה מולטי קלאס, כן, שמר למה שני קלאסס, אפשר 9 או 10 קלאסס, ובאמת החזית יותר עכשווית, מה שנקרא structured labels. זאת אומרת, labels הרבה יותר מורכבים, ואני רוצה להסביר מה אני מתכוון בזה. אז דבר ראשון שאתם צריכים לחשוב, זה הרבה יותר labels, אוקיי? אקספוננציאלית הרבה labels. אז אני אתן כמה דוגמאות. אני אגיד דוגמה שהאינפוט שלכם X הוא תמונה, והאוטפוט הוא סגמנטציה של התמונה לאובייקטים שונים, אוקיי? זאת אומרת, לכל פיקסל בתמונה צריך להגיד מה יש בפיקסל הזה. אם זה דשא, מטוס וכו'. אוקיי? אז האוטפוט הוא לייבלינג של כל התמונה בבת אחת. אוקיי? אז כמובן יש הרבה לייבלינג אפשריים לתמונה כולה. אוקיי? דוגמה אחרת היא תרגום. הקלט הוא משפט בשפה טבעית והפלט הוא משפט אחר בשפה טבעית. אוקיי? התרגום שלו. אז כאמור גם כן, הפלטים, מספר הפלטים האפשרי הוא כן, אקספוננציאלי נגיד באורך המשפט וגדול. דוגמאות אחרות ב-NLP, כמעט כל טאסק ב-NLP שתסתכלו עליו יש לו את המאפיין הזה של label space גדול, part of speech tagging או תיוג חלקי דיבר. יש משפט ורוצים לתייג אותו, כל מילה במשפט לתייג את החלק דיבר שלה, אוקיי? אז שוב, מספר הסיקוונס הזה אפשרי הוא אקספוננציאלית גדול באורך המשפט. ובעיה שאני אדבר עליה בהמשך לקראת סוף ההרצאה, זה פרסינג, זאת אומרת ניתוח תחבירי של משפטים. אז נגיד שיש משפט ואפשר, יש כל מיני פורמליזציות של ניתוחים סינטקטיים, למשל דקדוק חסר הקשר, שזה הניתוח הראשון, או dependency parsing, שזה ייצוג השני, אז נדבר על השני הרבה, אבל הנקודה היא ששוב, יש לנו עבור המשפט, הקלט הזה, מספר העצים האפשריים, מספר הניתוחים הסינטקטיים האפשרי הוא מאוד גדול, אוקיי? אז כאמור, מה שמאחד את כל הדוגמאות האלה, שיש לנו קלט X כמובן, output, שזה ה-label Y, ויש הרבה מאוד labels אפשריים, אוקיי? בדרך כלל משהו שמספר ה-labels האפשרי, הוא יהיה אקספוננציאלי באיזשהו... בגודל של הבעיה. אז מה הרעיון בסטרקצ'ר? זאת אומרת, לרוב הבעיות האלה אפשר להגיד, במקום להסתכל על זה כמשהו סטרקצ'ר, במקום להגיד, אני רוצה לתייג את כל התמונה בבת אחת, להגיד, תתייג כל פיקסל בנפרד. אז מה הרעיון לדבר על סטרקצ'ר? אז נגיד, זו תמונה, כן? ואני שואל, מה יש בתוך הפיקסלים האלה שם למעלה? האם זה גרס או טרי, כן? האם זה דשא או עץ? עכשיו למעשה אני לקחתי, הפאץ' הזה הוא הדבקה מתוך הדשא למטה. ולמרות זה, זה עדיין נראה לכם יותר כמו עץ, אני חושב. מבחינה, אם אתם מנסחים את התמונה, זה נראה יותר כמו עץ. למה זה נראה יותר כמו עץ? למרות שלוקלית זה נראה יותר כמו דשא. זאת אומרת, לוקלית זה ממש דשא, כן? זה ניקח מתוך הדשא. אבל כשאתם מסתכלים על התמונה, הניתוח היותר הגיוני הוא שזה עץ. למה? כי כשאתם מסתכלים על הלייבלינג הגלובלי שלכם, הלייבלינג הזה צריך להיות to make sense, כן? אז זה לא הגיוני להגיד שיש דשא שם בתוך העץ, נכון? מבחינת הסנסיביליות של הלייבל הכולל זה לא הגיוני, אוקיי? ולכן אנחנו נרצה לבנות classifiers שכשהתיוגים שמחזירים הם הגיוניים לא רק לוקלית אלא גלובלית. זאת אומרת, כשאתם מסתכלים על כל התיוג, כן?
על כל התיוג המורכב הזה, הוא צריך להיות, צריך שיהיה בו היגיון פנימי ושהוא לא יכיל סתירות. אוקיי? לכן זה לא הגיוני לתייג כל פיקסל כזה בנפרד בלי להסתכל על השאר, אלא צריך להיות איזושהי קוהרנטיות אקרוס כל הלב. או במילים אחרות, אנחנו לא מצפים לתיוגים כאלה, נכון? זה, מבחינת הידע שלנו על העולם, זה לא תיוג סביר, כן? אז הרעיון בסטרקצ'ר פרדיקשן הוא שאנחנו, כשאנחנו עושים פרדיקציה, אנחנו צריכים שהפרדיקציה תהיה גלובלית הגיונית. ולכן זה לא רעיון טוב לעשות פרדיקציה לכל חלק מהלייבל בנפרד, אלא באמת צריך להתחשב בכל הלייבל בבת אחת. כן, זה מהספר של להגות בשלום זה. אוקיי, אז עוד דוגמה מעיבוד שפה ללמה כדאי לעשות פרדיקציה בו זמנית ולא לכל חלק בנפרד. למשל, יש את המשפט הזה, נגיד שאנחנו רוצים לתאר אותו על פי חלקי דיבר. אז למשל, early, אם אתם מסתכלים על המילה, נגיד, בפני עצמה, אז יש לה סיומת ly, שזה סיומת שיכולה להיות דווקא לדברים שמתארים פועל, כמו quickly וכו'. אז אם אני מסתכל כל הזמן בנפרד, יכול להיות ש-early אני אתייג אותו כ-adverb, כלומר כשם פועל, כן? כלומר משהו במחלקה של quickly, swiftly וכו', כן? וטריין יכול להיות גם פועל וגם שם עצם, נכון? אבל עכשיו שוב, אם אני מסתכל על התיוג הזה, על כל התיוג, כן? אז מה אני רואה? שיש לי פה צירוף, עכשיו זה דטרמינר, זה תמיד יהיה דטרמינר, אז יש לי צירוף של דטרמינר ואחריו adverb, כן? שזה, אם אני מסתכל על הצירוף הזה, זה לא צירוף הגיוני, כי זה כמו להגיד the quickly, אף אחד לא אומר the quickly, נכון? אין צירוף כזה. אז כשאני מסתכל על כל הלייבל הזה, הוא לא קוהרנטי, זאת אומרת, כלייבל, לעשות את כל הלייבל הזה ביחד, זה נראה לייבל שהוא לא הגיוני, אוקיי? אז מה אינטואיטיבית אני צריך לעשות? אני חושב צריך להגיד לקלאסיפר שלי, תסתכל על לייבלים סמוכים, ואם הם לא מסתובבים אחד עם השני, תפסול את האפשרות הזאת, נכון? כלומר, אני צריך איכשהו, כן, אז כאמור, adverbs לא באים אחרי דטרמינרס, אז אני חושב צריך לספר לקלאסיפר שלי, שהוא צריך להסתכל על labels סמוכים, והוא איכשהו צריך לפסול קומבינציות לא הגיוניות. Okay. אז אינטואיטיבית מה שאני צריך לעשות זה להוסיף תלויות כאלה, ולפסול labels שהם לא קונסיסטנטיים בין זוגות סמוכים. אז אחרי שאני אעשה את זה, ואם אני אעשה את זה נכון, או אני אעשה את זה בצורה אפקטיבית, אז באמת הקלאסיפר יבין שפה לא היה יכול להיות adverb, בגלל שהוא בא אחרי דטרמינר, וברגע שהוא יבין שהדבר הזה הוא adjective, אז בהכרח הטריין גם כן הוא יבין שהוא לא יכול להיות ורב אלא נאו, אוקיי? אז ברגע שנכניס אילוצים גלובליים כאלה, זה אמור לשפר את הפרדיקציה שלנו, ואכן זה קורה. זאת אומרת, השימוש בסוג הזה של פרדיקטורס באמת משפר בצורה מהותית פרפורמנס בהרבה מאוד תחומים. וכמובן, ברגע שמתחילים לחשוב בצורה הזאת, אז יש הרבה מאוד קונסטרנטס גלובליים כאלה שאפשר לשים על קלאסיפייר, אז למשל, אם אנחנו עושים פארט הספיץ' פרדיקשן, למשל, אנחנו עשויים לדרוש שמשפט יכיל לא יותר מדי פעלים, אוקיי? אז אם הלייבל שלנו מכיל הרבה פעלים, אנחנו צריכים איכשהו להכניס איזה מנגנון שמונע את זה. אז מה המאפיינים של הבעיות structure prediction? אחד זה שהלייבל ספייס, מספר הלייבל זה אפשריים הוא אקספוננציאלי גדול, זאת אומרת, זה לא משהו שתלכו ותעברו אחד-אחד באופן נאיבי. הדבר השני הוא שיש לייבל, צירופים מסוימים של לייבל שהם יותר הגיוניים מאחרים. זאת אומרת, יש איזשהם מאפיינים גלובליים של מהו לייבל טוב ומהו לייבל רע. ושעד כמה לייבל הוא נכון או לא, כמה הוא טוב, לא יכול להיקבע באופן ממש לוקלי. זאת אומרת, אני צריך להסתכל איכשהו על הלייבל באופן גלובלי בשביל להגיד אם הוא הגיוני או לא. אז שוב, אני אחזור על הרעיון הזה, כל מה שאנחנו צריכים להתייחס לאוטפוט, ללייבל, כמקשה אחת, ואנחנו צריכים לעשות פרדיקציה לכל הלייבל בו זמני. זה בעצם, אפשר לחשוב על זה כרעיון של קלסיפיקציה הוליסטית, כן? לא מסתכלים רק על חלק אחד, אלא על כל השלם. ומן הסתם, איך שקוגניטיבית זה הרבה יותר הצורה שאנחנו עושים. אוקיי. אז למה זה מעניין בפועל? פשוט אם מסתכלים פרקטית על המחקר ראייה חישובית ועיבוד שפה טבעית, נגיד, בתור דוגמה. סוג הזה של כלים הוא מאוד שימושי, משפר מאוד איכות של פרדיקציה, ובאמת נמצא בהרבה מאוד מקומות. ומבחינה תיאורטית זה מה שמעניין אותנו, מעלה הרבה מאוד שאלות שהן איכשהו
הצומת בין אופטימיזציה קומבינטורית, למידה, קירובים וכולי. זאת אומרת, הרבה שאלות תיאורטיות מעניינות שעולות מזה, ואני אנסה רק לתת איזו טעימה מינימלית לסוג הבעיות שאנחנו מסתכלים עליהן. כן, אז באמת זה מודלים, זאת אומרת, המודלים שמתעסקים איתם, גם מבחינת פרדיקציה וגם מבחינת למידה, מערבים הרבה בעיות חישוביות קשות, ואנחנו כמובן כמו בהרבה מקורות בלמידה רוצים למצוא את הסוויט ספוט שהוא מצד אחד נותן לנו מודלים שהם מדויקים ונותנים accuracy גבוה, ומצד שני מבחינה חישובית הם יכולים לעמוד במעמסה החישובית שלהם. וכמובן שגם מכלילים טוב וכו'. אוקיי. אז אני רוצה לתת איזה 101 כזה על איך נראים מודלים בסטרקצ'ר פרדיקשן, מה הרעיון הבסיסי, ואחרי זה ניכנס קצת לפרטים ונראה איפה יש קשיים ואיך אנחנו מתמודדים איתם. אז נגיד שבאמת בואו ניקח את הטאסק הזה של part of speech tagging, שיש לנו משפט שהוא X, כן, בדבר הזה, והאוטפוט שלנו זה אוסף labels כל אחד, לכל אחת מהמילים. אז איך ניגש לבעיה הזאת? איך נעצב או נהנדס פרדיקטור כזה? אז זה היה נחמד אם הייתה לנו פונקציה S, כן? S מלשון score של X ו-Y, כלומר ה-input וה-output. כשאני אומר Y אני מתכוון לכל ה-Y ביחד, כן? אז פה זה יהיה Y1, Y2, Y3, Y4, כן? זה היה נחמד אם היה לי פונקציה כזאת שהייתה נותנת score, זאת אומרת, הפונקציה הייתה נותנת score לכל צירוף של משפט ולייבלינג אפשרי שלו, וזה היה מאוד נחמד אם הפונקציה הזאת הייתה כזו שהיא נותנת score גבוה עבור הלייבלינג הנכון, וסקור יותר נמוך עבור הלייבלז האחרים, נכון? זה יכול להיות נחמד. כן, אז ה-NVDN זה הלייבל הנכון, NVVN זה לייבל לא נכון, ולכן זה היה נחמד אם הפונקציה שלי הייתה נותנת לו סקור יותר נמוך וכו'. זה גם היה נחמד אם הייתה נותנת סקור יותר נמוך, או במיוחד נמוך, ללייבלז שבמיוחד לא סבירים, נכון? אם היה לי דבר כזה הייתי מסודר בחיים כמעט. אוקיי, ואם היה לי דבר כזה, אז מה הייתי עושה איתו? זה ברור, הייתי פשוט בלתן משפט X, הייתי מסתכל על הסקור, הייתי עובר על כל ה-labels ומוצא את ה-label עם הסקור הכי גבוה, וזה מה שהייתי מחזיר. כן, אז יש, זה הכל נחמד ויפה, חוץ מכמה בעיות בסיסיות. אחת שגם אם היה לי score function כזה, לעשות את הבעיית פרדיקציה הזאת, של לעבור על כל ה-labels האפשריים, בעיה חישובית קשה. לא ברור איך בדיוק אני אמור לבנות את הסקור הזה, כן? שוב, כי עם תיאור נאיבי של הסקור פונקשן מערב הרבה מאוד פרמטרים, מספר אקספוננציאלי של פרמטרים, כי לכאורה אני צריך להגיד לכל X ולכל קומבינציה של ה-Y מה הסקור שלו, אז אני צריך איכשהו לעשות פרמטריזציה מוצלחת, ובנוסף, מעל כל הקשיים האלה יש עוד את הקושי כמובן של ללמוד את הסקור הזה מתוך דאטה, אוקיי? אז החיים שלנו מסתובבים בערך מסביב לשלוש שאלות האלה, אוקיי? יש שם מספיק בשביל להעסיק אותם. אוקיי. אז כן, אז כאמור הבעיה הראשונה היא איך בכלל לבנות הסקור הזה, כן? אם הייתי חושב על זה סתם נאיבית, מספר הסקור הזה האפשרים, אני צריך לתת לכל קומבינציה של X, כלומר משפט, ולייבלינג אפשרי, אני צריך לתת מספר, כן? אז כמובן אני לא, הסקור שלי לא ייתן מספר ארביטרלי לכל, אני צריך איזשהם הנחות מפשטות לגבי איך הסקור הזה נראה, אוקיי? אז ההנחה מפשטת שאפשר להציע והיא אכן משהו שמשתמשים בו הרבה מאוד בפועל, זה להניח שהסקור הזה מתפרק באיזושהי צורה לסקורים יותר פשוטים. כלומר, נניח שיש לי נותן סקור על Y1, Y2, Y3, כן? נגיד, יש לי משפט עם שלוש מילים. אז במקום להניח שלכל קומבינציה של שלושה לייבלז יש לי סקור נפרד, אני אניח שהסקור מתפרק לסקור על המילה הראשונה והשנייה, וסקור על המילה השנייה והשלישית, אוקיי? אז כבר המורכבות, התיאור של הסקור נהייתה הרבה יותר פשוטה, כן? כי במקום להתעסק על סקורים על שלוש מילים, אני מתעסק עכשיו על סקורים רק על שתי מילים, כן? תחשבו, אם היה לי Y1 עד Y100, אז במקום להתעסק על משהו שהוא בחזקת 100, אני צריך להתעסק על משהו שהוא בריבוע בעצם, במספר ה-Label זה אפשרי. אוקיי, אז זה כל הרעיון לגבי איך אנחנו, או אחד הרעיונות הבסיסיים לגבי איך מפשטים את הסקור פונקשן. במקום להגיד שהוא סקור, ארביטרארי על פני כל ה-label space, מפרקים אותו לסקורס פשוטים על פני קבוצות קטנות של labels. בסדר? כן,
אם באמת הסקור זה מלא צמדים, אז כמובן שאפשר לתאר את זה בצורה פשוטה, על ידי גרף שפשוט יש בו קשת בין כל צמד שאנחנו מסתכלים עליו. למשל פה יש Y1, Y2, זה הקשת הזו, Y2, Y3, הקשת הזו, ולכן זה מאוד קשור. זאת אומרת, המבנה של הגרף תלויות הזה יגיד לנו הרבה לגבי מה אפשר לעשות עם המודלים. אוקיי. ובאופן יותר כללי, אנחנו פשוט נכתוב את הסקור כקומבינציה של סקורס שכל אחד מהם מוגדר על פני סט משתנים YC, אוקיי? אז במילים אחרות אנחנו מפרקים את הסקור לסכום על פני חלקים קטנים יותר של ה-label. אז למשל, אם יש לי X ו-Y1 עד YN, אני יכול שהסקור, למשל, יתפרק על שלשות, כן? Y1, Y2, 3, Y1, Y2, Y3, Y2, Y3, Y4 וכו'. אז הבנתם את הרעיון, אני מקווה. במקום להסתכל על הסקור, ל-label ה... מלא, אנחנו מפרקים אותו לסקורס על חלקים יותר קטנים של הלבל, וזה כמובן מפשט לנו את הבעיה בצורה משמעותית, לפחות מבחינת מספר הפרמטרים שמגדירים את הסקור. אוקיי. אז מאיפה באים הצמדים האלה? אז למשל, אם יש לכם אפליקציה בראייה, סוג הצמדים שאולי תסתכלו עליהם זה פיקסלים סמוכים. למה? כי פיקסלים סמוכים, למשל, תרצו שיהיה להם לייבל דומה, אוקיי? אז אם תסתכלו על סקורס ש... מביאים בחשבון פיקסלים סמוכים, תוכלו למשל לדרוש שהסקור יהיה גבוה כאשר הלייבלים דומים והסקור יהיה נמוך כאשר הלייבלים שונים, אוקיי? אז בתמונות תראו הרבה פעמים פירוק לסקור פונקשנס שמתפרקים לצמדים על פני פיקסלים סמוכים בתמונה. אבל כל דומיין מציע בעצם סוגים שונים של אינטראקציות או פירוקים. אז כאמור, מעכשיו אנחנו במקום לדבר על סקור כזה ארביטרארי שהוא מסובך מדי, אנחנו נדבר על סקורים שמתפרקים לסכום על פני קבוצות יותר קטנות של משתנים. Okay, וזה על פניו לפחות נראה שאפשר להתקדם עם זה יותר, ואכן זה המקרה. אז הבשורות טובות שבאמת הסקור יותר פשוט, הבשורות הרעות שאפילו עבור סקורים פשוטים כאלה שמתפרקים לסכומים על צמדים של labels, בעיית הפרדיקציה, כלומר הבעיה של למצוא את הלייבל הכי סביר עבור X מסוים, היא עדיין קשה. ולמשל, MaxCut היא סוג של בעיה כזאת, כן? אז אפילו אם הסקור הוא פשוט ומתפרק לסכומים על צמדים שמשתנים, בעיית הפרדיקציה ברוב המקרים, זאת אומרת, היא מהר מאוד הופכת לבעיה שהיא אין פי קשה, אבל בלמידה זה אף פעם לא מפחיד אותם, אנחנו פותרים בעיות אין פי קשות לארוחת בוקר, אז אנחנו לא חושבים עליה ככה. אוקיי. שוב, צריך להדגיש, זה אין פי קשה ב-worst case, כן? זה לא אומר שבעיות שאנחנו מסתכלים עליהן, שיש להם את המבנה הזה, אבל יש להם פרמטריזציה אחרת, אז אולי הן קלות בפועל, וזה באמת מה שאנחנו רואים, אוקיי? אז זה בעיות שאולי ה-worst case complexity שלהם הוא NP, אבל אינסטנסים מסוימים שאנחנו מסתכלים עליהם הם יותר קלים בפועל, ואנחנו יודעים את זה גם כי יש לנו סרטיפיקטים שאנחנו פותרים את הבעיות האלה בצורה אופטימלית, אוקיי? יש בהרבה בעיות שיש להם קושי תיאורטי, הרבה אינסטנסים שלהם הם קלים, נגיד רנדום סאט או דברים כאלה. אוקיי. כן, אז... אוקיי, אז פה בעצם, כן, דיברנו על הקושי באינפרנס, ואני שוב רוצה לחזור לבעיית הלמידה, שבסופו של דבר אנחנו צריכים ללמוד את הסקור הזה מאיפשהו. אז אני אדבר על זה בהמשך, אבל קחו בחשבון שאם האינפרנס קשה, אז כנראה גם הלמידה הולך לסבול מאיזשהו קושי. אני אראה אחר כך שזה לא לגמרי נכון. יכול להיות מצב שהאינפרנס הוא קשה, אבל הלמידה היא עדיין אפשרית, אפילו תיאורטית. אוקיי. אז בואו נדבר קצת על בעיית הפרדיקשן או האינפרנס, שבה יש לנו סקור פונקשן, מישהו הביא לנו אותו, יש לו את הצורה המתפרקת הנחמדה הזאת, זאת אומרת הוא מתפרק לסכום על פני חלקים קטנים של הלייבל, ואנחנו רוצים למצוא את הלייבל הכי, עם הסקור הכי גבוה. זאת בעיית החיזוי ברגע שיש לנו כבר מודל. אז כאמור, הבעיה הזאת ככלל היא קשה, כי הדרך הנאיבית לעשות את זה פשוט לעבור על כל הלייבלס האפשריים, יש אקספוננציאלית הרבה כאלה, ואין דרך במקרה הכללי לעקוף את זה. זאת אומרת, עבור מודלים כלליים, זה באמת הקושי של הבעיה. אבל יש כמה מקרים טרקטביליים, אני רק אזכיר את זה ממש בקצרה, אני מניח שכולכם מכירים את זה. למשל, אם המודל שלנו הוא כזה שהצמדים המדוברים, זאת אומרת, הצמדים שמופיעים פה, הם יוצרים שרשרת על ה-Y, אז אפשר לעשות את זה בזמן פולינומיאלי.
וגם המקרה הקצת יותר מורכב, שבו הצמדים יוצרים עץ, גם אפשר לעשות את הפרדיקציה בזמן פולינומיאל, אוקיי? זה בערך המקרים היחידים. ברגע שמוסיפים, שנוצרים מעגלים בגרף הזה, והקושי התיאורטי של הבעיה הוא הבעיות עליהם, NPR. אז כן. טוב, אז זה לא יפתיע אתכם שאפשר לעשות את המקסימיזציה ברגע ש... זאת אומרת, אם הסקור הוא מתפרק באמת לצמדים, והצמדים האלה יוצרים שרשרת או עץ, אפשר לפתור את בעיית המקסימיזציה על ידי איזשהו וריאנט של תכנון דינמי. לא ניכנס לזה יותר מדי, אבל פחות או יותר הולכים לאורך השרשרת ועושים את המקסימום בצורה הזו. זה נקרא אלגוריתם ויטרבי בקשרים מסוימים. וגם אם זה עץ, אז הולכים בעצם במעלה העץ. העיקרון הוא שאפשר ללכת בכיוון מסוים ולא ליצור מעגלים, ולכן אפשר לפתור את בעיית המקסימיזציה. אוקיי. ויש באמת הרבה מקרים, גם עוד בקונטקסט של בעיות שרונן דיבר עליהם, שיש המודלים הם אכן מהצורה הזאת, ולכן בעיית החיזוי היא טרקטבל. ובאמת, אני חושב, בערך בעשור הראשון שהסתכלו על בעיות בסטרקצ'ר פרדיקשן, היה העדפה גדולה למודלים מהסוג הזה, בדיוק בגלל שהם היו טרקטבל מבחינה חישובית, וגם בקונטקסט של שפה, אם יש לנו מודל, למשל, של תיוג של מילים במשפט, ההנחה האינטראקציות המרכזיות שאנחנו רוצים להסתכל עליהן זה אינטראקציות בין לייבלים סמוכים או בין מילים סמוכות, היא הנחה יחסית סבירה, אוקיי? זאת אומרת, במשפט, הקוהרנטיות של משפט, היא אפשר למדל אותה בקירוב לא רע דרך קוהרנטיות של מילים סמוכות, אוקיי? אז זה עבור גרפים שהם עץ. אם הגרף הוא לא עץ, אז המצב נהיה משמעותית יותר מסובך. אפשר להשתמש בווריאנטים של האלגוריתם הזה שאומרים, אוקיי, גם אם יש לי מעגלים, אני אעשה בערך אותו דבר ואני מקווה שיהיה טוב. אבל אז לפעמים טוב ולפעמים רע. אוקיי. אז שוב, בוא נחזור לתמונת המצב. יש לנו את הסקור פרקשן הזה, אנחנו רוצים למקסם אותו. זה אין פי קשה במקרה הכללי, למרות שבצ'יינס בעצים זה טרקטבילי. אז מה אפשר לעשות? אז יש המון המון עבודה על קירובים של בעיית האינפרנס הזה, זאת אומרת, הזו, מה שנקרא אלגוריתמים לאפרוקסימט אינפרנס, אז גם אנחנו תרמנו את חלקנו לזה, ויש לנו אלגוריתם שהוא יחסית אפקטיבי, ניסינו אותו בהרבה סוגים של אפליקציות, והוא עובד לא רע, אז אני אגיד רק שתי מילים, רק לתת מושג על איזה סוג של דברים עושים בהקשר הזה. אז יש בכלל בבעיות באופטימיזציה קומבינטורית, אחד הפטישים הראשונים שכדאי לכם לזרוק עליהם, זה מה שנקרא AP relaxations, שזה פחות או יותר לקחת את הבעיה שהיא בעיה דיסקרטית במהותה, נגיד שיש לנו משתנה שיכול להיות או 0 או 1, ולהגיד, בוא נגיד שהוא בין 0 ל-1, אוקיי? ברגע שאמרנו במקום 0 או 1, הכל בין 0 ל-1, הבעיה נהיית משמעותית יותר קלה, אוקיי? אז זה הרעיון בתחום, בגישה שנקראת AP relaxations, זאת אומרת, זה קירוב על ידי תכנון ליניארי לבעיות קומבינטוריות, ואפשר להשתמש בגישה הזאת בקונטקסט של בעיות האינפרנס שדיברתי עליהן. והיתרון הוא זה מה שאנחנו הראינו, שאפשר לפתור את הבעיות האלה על ידי אלגוריתמים שהם מאוד דומים לאלגוריתמי תכנון דינמי שהראיתי מקודם, שפועלים, שהם מובטחים לעבוד בעצים, אבל לא מובטחים באופן כללי. אז מה שאפשר לעשות זה לקחת בעיית אינפרנס כזו, לכתוב את הקירוב שלה על ידי תכנון ליניארי, ואז אפשר לראות אפשר להראות שאת התכנון הליניארי הזה אפשר לפתור על ידי העברת הודעות, או איזשהו וריאנט של תכנון דינמי. אז נראה לכם איך זה עובד בערך. נגיד שזה הגרף שלכם, כן, שעליו המודל מוגדר, זאת אומרת, אלה הצמדים של הלייבלים שאתם מסתכלים עליהם. אז אפשר לעשות, יש אלגוריתמים שהם איכשהו מעבירים הודעות בין צמתים בגרף, ומה שקורה תוך כדי העברת ההודעות האלה, שהאובג'קטיב של התכנון הליניארי הוא יורד. והאפדייטס האלה הם מאוד פשוטים והם מאוד דומים לתכנון דינמי שדיברתי עליו מקודם. ועוד תכונה נחמדה של הסוג הזה של אלגוריתם, שברגע שאם במקרה הצלחתם לפתור את הבעיה בצורה מדויקת, כן, את בעיית האינפרנס בצורה מדויקת, אתם תדעו מזה. כי זה לא רק מייצר, זה מייצר בעצם חסמים עליונים ותחתונים על ה... סקור האופטימלי, ואם החסם העליון והתחתון נפגשים, אז אתם יודעים שאתם באופטימל, אוקיי? ולמרבה הפלא זה קורה לא מעט. זאת אומרת, אנחנו הפעלנו את הסוג הזה של אלגוריתמים על בעיות בפרוטין דיזיין, ובעיות בסטריאו ויז'ן, וברוב מכריע של הבעיות האלה הגענו לאופטימום
גלובלי, למרות שלא הייתה סיבה לצפות שזה יקרה מלכתחילה, אוקיי? אז יש איזה משהו בבעיות שאנחנו רואים בפועל, בעיות החיזוי שאנחנו רואים בפועל, שגורם להם להיות פתירות על ידי האלגוריתם מהסוג הזה, אוקיי? כמובן שזה לא, לא שנמצחנו פה את ה-NP hardness של הבעיה, שוב, האינסטנסים של הבעיות שרואים בפועל, הם כאלה שכן ניתנים לפתרון על ידי אלגוריתם מהסוג הזה. שוב, לא כולם כמובן, אבל באופן מפתיע הרבה. אוקיי. אז זה היה כמה מילים על approximate inference, זאת אומרת, איך להתמודד עם הבעיה שהחיזוי של הלבל הכי טוב עבור סקור זו בעיה קשה. אז יש, זו דרך אחת לעשות את זה, אני אזכיר בהמשך בקונטקסט של פרסינג דרכים אחרות לעשות את זה. אז עכשיו יש בעיית הלמידה, כן? כל הזמן הנחתי עד עכשיו שהסקור פונקשן הוא ידוע, שקיבלתי אותו מאיפשהו. אז עכשיו בואו נדבר קצת על הבעיה של איך לומדים סקור פונקשן כזה. אז מה היא בעיית הלמידה? אז כמו תמיד בלמידה אנחנו מניחים שיש לנו צמדים של אובייקטים נתונים, איקסים נתונים, והלייבלס הנכונים שלהם, כן? כלומר שמישהו הלך ובנה לנו דאטה סט של דוגמאות של X'ים וה-Y'ים המתאימים להם. כן, אז בפארט הספיץ' שנגיד המשפט ה-M יכול להיות זה והלייבל שלו יהיה זה. ובאמת יש הרבה דאטה סטס מהסוג הזה. בתמונות זה יהיה התמונה והאנוטציה הנכונה שלה. זאת אומרת, החלוקה הנכונה שלה לאובייקטים. וכמובן יש גם וריאנטים שבהם הלייבל הזה לא יהיה מלא, אלא עם איזשהו חלקיות, כן? אולי בתמונה רק חלק מהתמונה אומרים לנו מה יהיה וכולי, וכמובן אפשר לבנות וריאנטים בהתאם. כן, אז המטרה שלנו היא, בהתאם למה שדיברנו מקודם, האספוני הקטן, לקחת את הצמדים האלה של ה-X וה-Y ולבנות עבורם score function שיהיה מתאים לבעיה. אז מה זה אומר score function טוב? אז קודם כל צריך להגדיר מה זה ה-score function, זאת אומרת איך אנחנו מייצגים אותו פרמטר. אז כמו מקודם, אנחנו נניח שה-score function מתפרק לסכום על פני קבוצות קטנות של משתנים, רק שאנחנו נניח שהסקור המקומי, זאת אומרת הסקור שמוגדר על YC, הוא איזושהי פונקציה ליניארית, בלמידה כמעט הכל יוצא ליניארי בסוף, כן? אז אנחנו נניח שהסקור המקומי שמוגדר על ה-YC, על האוסף ה-labels המקומי, הוא ליניארי באיזשהו feature function, feature function מקומי, phi C, אוקיי? בסדר, אז כל הסקורז המקומיים, אנחנו נניח שהם ליניאריים בפיצ'ר הזה, ולכן את כל הדבר הזה אפשר לכתוב כ... וקטור W, זה וקטור המשקולות שנרצה ללמוד, כפול וקטור פיצ'ר עם פי איקס וואי, שהוא מתפרק בצורה הזאת, אוקיי? אבל במילים אחרות אנחנו נניח שהסקור הוא ליניארי באיזשהו וקטור פיצ'רים, כאשר הוקטור פיצ'רים הזה מסתכל רק על אוספים, הסקופ של הפיצ'רים האלה הוא רק הוא הקבוצות הלוקליות האלה של המשתנים שדיברנו עליהם מקודם. אוקיי. אז כמו הפיצ'רים האלה אנחנו נניח שהם נתונים. והמטרה היא למצוא W שהוא יהיה טוב. מה זה אומר טוב? זה כמו תמיד בלמידה, כשיש לנו טרנינג סט ואנחנו חופשים מודל שהוא יהיה טוב, אנחנו מתכוונים שהוא ייתן פרדיקציה טובה על הטרנינג סט. אז מה זה אומר שהוא ייתן פרדיקציה טובה על הטרנינג סט? זה אומר שלכל נקודה מתויג בטרנינג סט, XM ו-YM, הסקור עבור הלייבל הנכון יהיה גבוה מאשר הסקור עבור כל שאר הלייבלים. אוקיי? אם זה יהיה המצב, אז עבור הסקור, אם סקור מקיים את התכונה הזאת, אז כשאני אעשה פרדיקציה עבור XM ואני אבחר את הלייבל הכי מתאים לו, הלייבל הכי מתאים לו יהיה בדיוק Y, נכון? Okay. אז אנחנו מחפשים W כך שהתקיימו אוסף האילוצים הזה. אני קצת עושה, מפשט את זה, אבל זה הרעיון הכללי. אוקיי. אז זה מה שהיינו רוצים שיקרה. כן, זה כמובן, אם היה לנו את המצב הזה, שהסקור שלנו באמת נותן את, את הסקור הכי גבוה, ללייבל הנכון, אז הייתה לנו פרדיקציה עם אפס שגיאה, וכמובן שיש וריאנטים למצב שאנחנו מרשים שגיאה שונה מאפס. אבל נציג את זה, לצורך ההצגה זה יותר קל לחשוב על זה ככה. אז שוב, בואו נחזור על האילוצים שאנחנו צריכים לספק. אז אנחנו רוצים למצוא W, כן, W פה ברקע, פשוט הוא מגדיר את הסקור פונקשן, אנחנו רוצים למצוא W כך שכל האילוצים האלה יתקיימו. או תחת ההגדרה שלנו של הסקור פונקשן, זה בעצם מתרגם לדבר הזה. אוקיי,
עכשיו יש פה בעיה, כי הדבר הזה, בעצם כמה וויים יש לנו? הרבה, נכון? אמרנו שמספר הוויים האפשרי, מספר הלייבלים האפשרי, הוא אקספוננציאלית גדול. נכון? למשל, כל הלייבלינג זה האפשריים של תמונה לחמישה אובייקטים, כן? זה לא משהו שאנחנו רוצים ללכת ולכתוב כלי ללינר פרוגרמינג סולבר את כל האילוצים האלה, אוקיי? אז מספר האילוצים פה, כשאני כותב פה לכל Y, זה הרבה, אוקיי? זה מספר אקספוננציאלי של אילוצים. אז באמת זה נראה על פניו קשה לעשות את זה, כן? ללכת, אם יש לנו score function שהוא לא טריוויאלי, אנחנו, אם נרצה לעשות את הדבר הזה במדויק, אנחנו נצטרך ללכת ולכתוב את כל האילוצים האלה, וזה לא פרקטי. אז זה נראה, על פנה, שאם האינפלנס היא בעיה קשה, זאת אומרת, אם למקסם את הסקור היא בעיה קשה, אז גם למידה היא בעיה קשה, אוקיי? כי שניהם מערבים בעצם מקסימיזציה על פני מספר אקספוננציאלי של תיוגים. וזה פחות או יותר נכון, אוקיי? אבל לא בדיוק. אז אנחנו בעצם מצאנו איזו פרצה בגדר הזאת, שאני תכף אדבר עליה, שמאפשרת ללמוד את הפרמטרים על W, גם במקרה פעולת העסקה היא קשה, אפילו NP קשה. אז בעצם אני אנסה לספר לכם בקצרה למה זה יכול להיות ולמה אין סתירה בין זה שהעסקה קשה, אבל הלימוד עשוי להיות אפשרי, אוקיי? אז כמובן שיהיה איזושהי רמאות בסיפור הזה, אבל אני לא אסתיר אותו. אוקיי, אז אנחנו ראינו באמת שזה אפשרי, אז אני רוצה לספר לך את הסיפור הזה, כי אני חושב שהוא נכון. אוקיי, אז מה הרעיון? אז בואו נחזור לדוגמה הזאת של Part of Speech Tagging. אז נגיד, זה הדוגמה המתויגת שלנו, ג'ון טבול. ובואו נניח שיש איזשהו W star, אוקיי, זה כבר רמאות מספר 1, תתחילו לספור, שעבורו אפשר לקבל פרדיקציה מדויקת. זאת אומרת, יש לכם את הטריינינג סט שלכם, ויש איזשהו W שיביא את השגיאה ל-0, אוקיי? אני נניח שיש W star כזה, אוקיי? זאת אומרת שה-Y האמיתי הוא באמת ה-Agmax על פני כל ה-Labels של ה-Score שלכם. אוקיי, אז נגיד שהיה W star כזה. עכשיו מה היה קורה אם אני, תסתכלו טוב על ה-MVDN, יש עכשיו משחק זיכרון, כן? אני הולך ומחביא את ה-Label האחרון, אוקיי? אז אני שומר את כל ה-Label חוץ מה-YR, בסדר? ועכשיו אני שואל את W star, זה הקלאסיפר האופטימלי, אם אתה מקבע את כל גם את X וגם את שלושת ה-Y הראשונים, איזה Y ימקסם לך, איזה לייבל ימקסם לך את Y4? אז היות ואופטימלי הקלאסיפר הזה, והוא יודע אפילו לחזות את כל הלייבל הזה ביחד, ודאי שהוא ידע לחזות את החלק האחרון של הלייבל אם נתון לו שלושת רבעים מהלייבל, נכון? אז מה הוא יגיד? מה צריך להיות? מה, אם אני אשתמש ב-W star ועושה R-max על Y4, מה צריך להיות שם? אוקיי? צריך להיות מה שהיה שם לפני, כלומר N, אוקיי? אז בעצם הרעיון הבסיסי מספר 1 הוא שאם יש קלאסיפר אופטימלי, הוא גם יהיה אופטימלי בחיזוי של חלק קטן מהלייבל מתוך שאר הלייבל, אוקיי? אוקיי, אז במילים אחרות, כל חלק מהלייבל אמור להיות פרדיקטד בצורה נכונה, בהינתן שאר הלייבל, אם אני משתמש בקלאסיפר האופטימלי, אוקיי? בסדר. עכשיו, חשוב להדגיש שהבעיה הזאת של פרדיקציה של רק לייבל אחד, היא הרבה יותר קלה מהבעיה של structure prediction, נכון? כי עכשיו אני לא צריך לעשות פרדיקציה ל4 לייבלס או 10 לייבלס בו זמנית, רק ללייבל אחד. אז אנחנו חוזרים לבעיית מלטי-קלאס סטנדרטית, אוקיי? בסדר? כן, אז זה בעצם הרעיון הזה, אנחנו קראנו לזה ה-pseudo-max approach בהשראה של שיטה שנקראת pseudo-likelihood, משתמשת ברעיונות דומים, אבל בקונטקסט אחר. והרעיון הוא בעצם שאנחנו עכשיו, כשאנחנו מחפשים את ה-W אופטימלי שלנו, אנחנו לא נבקש שהלייבל הנכון יהיה טוב מכל שאר הלייבלים, אוקיי? אלא מלייבלים ששונים מהלייבל הנכון רק במקום אחד, אוקיי? זאת אומרת, כאילו אנחנו חושבים על הבעיה של פרדיקציה של, נגיד פה, הלייבל הראשון, כאשר שלושת הלייבלים האלה הם קבועים. אז אנחנו נרצה ש-NVDN יהיה יותר טוב מ-DVDN, מ-VVDN, וכולי, שהלייבל השני, זאת אומרת, אם אני משנה פה את V,
אז הסקור יהיה יותר גרוע וכו', אוקיי? זאת אומרת, אנחנו מסתכלים על אוסף קונסטרנט שהוא הרבה יותר קטן ממה שהיה לנו מקודם, והם בעצם אומרים שהלייבל הנכון הוא יותר טוב מכל הלייבלים ששונים ממנו במקום אחד, אוקיי? אז בעצם אפשר להגיד שהחלפנו את הדרישה, מקודם הייתה לנו דרישה שהלייבל הנכון יהיה טוב, יותר טוב מכל שאר הלייבלים, כל המספר האקספוננציאלי האחר של הלייבלים, ועכשיו אנחנו דורשים שהוא יהיה אופטימלי לוקלי, זאת אומרת לא מכולם, אלא מכאלה ששונים ממנו בקצת, אוקיי? אז כמובן עכשיו מספר האילוצים שלנו הוא פולינומיאלי, הוא הרבה יותר קטן, את זה אפשר לעשות בקלות, לעשות אופטימיזציה על האילוצים האלה. אז קיבלנו בעיה שהיא טרקטיבל, זה טוב. השאלה האם זה פותר את הבעיה המקורית, כן? אם, האם כאשר משתמשים במספר הרבה יותר קטן של אילוצים, מקבלים משהו שהוא כמו להשתמש במספר האקספוננציאלי של אילוצים. אז התשובה היא שלא, במקרה הכללי, כמובן. אז אוקיי. אז וקל לתת דוגמאות נגדיות לזה. אבל פה נכנסת הבחנה מעניינת, שאם יש לנו הרבה דאטה, כשאני אומר הרבה אני מתכוון אין סוף, אז זה כן עובד, אוקיי? אם יש לכם הרבה מאוד דאטה, אז הגישה הזאת היא הלוקלית, מסתבר שהיא יכולה לתת את הקלאסיפר הנכון, אוקיי? זה נראה קצת לא אינטואיטיבי בהתחלה, אבל תחשבו על זה שאם יש לכם הרבה דאטה, אז בעצם אתם יכולים למצוא בתוך הדוגמאות האלה שתראו, יהיו דוגמאות שהן מספיק קיצוניות בשביל להצביע כמעט באופן מוחלט על הערך של איזשהו פרמטר, אוקיי? זה כמו, יודע, טוב, בלי דוגמאות. כן, אז התוצאה היא פחות או יותר שבהינתן מספיק דאטה, או כשכמות הדאטה הולכת לאינסוף תחת אילוצים מסוימים על סוג הדאטה, השיטה הזאת היא שדורשת רק אופטימליות לוקלית והיא טרקטיבל, זאת אומרת היא ניתנת לחישוב בקלות, היא תמצא את הפרמטר האופטימלי הנכון. אוקיי, וכאמור האינטואיציה המרכזית היא שהיות ויהיה לכם אינסוף דאטה, עתיד להיות איזשהו אינסטנס בתוך הדאטה הזה שהוא יהיה כל כך אינפורמטיבי שהוא יצביע לכם על הערך של פרמטר מסוים בתוך W בוודאות גבוהה, אוקיי? כן. אולי כן אני אתן אינטואיציה. תחשבו שאתם מנסים ללמוד איזשהו נושא ואתם מנסים הרבה שנים ללמוד אותו, בסוף יבוא מישהו שיסביר לכם את זה בדיוק בדרך שתבינו, אוקיי? כן. לא יודע אם זה עוזר. זה כנראה לא... אוקיי, אז ניסינו את זה על כל מיני דברים, זה דוגמה סינתטית, אבל ניסינו גם על דאטה, על בעיות קטגוריזציה של מסמכים, והתמונה היא פחות או יותר כזאת, אם זה כמות הדאטה שלכם וזה הטסט אירו, אז האדום זה השיטה הדבילית שלנו, הסודומקס, שהיא באמת עושה משהו סאב אופטימלי באופן כללי, הכחול זה שיטה מדויקת, אז עשינו את זה במקרה שיכולנו להריץ אותה, הירוק זה ה-epi-relaxation, שיטה שדיברתי עליה מקודם, ומה שרואים זה שכשכמות הדאטה הולכת לאינסוף, הדיוק של השיטה הנאיבית מגיע לדיוק של האקזקט, אוקיי? אז תופעה מעניינת ורואים אותה בהרבה הקשרים בלמידה, לשי של שוואץ את העבודה היפה על זה בקונטקסט אחר, שכשיש מספיק דאטה אפשר לעשות דברים טיפשיים, זאת אומרת יש דברים שמתחילים לעבוד כשיש כמה הרבה דאטה. דרך אגב, ה-Deep Networks, שזה משהו שמסתכלים עליו הרבה מאוד היום, זה גם נראה שזה שיטה שמתחילה לעבוד כשיש כמויות מאוד משמעותיות של דאטה, אוקיי? אז הרבה דאטה זה טוב, לא רק כי זה טוב שיש הרבה דאטה בשביל הלמידה, אלא גם מבחינת אופטימיזציה ושיקולים חישוביים זה גם יכול לעשות. אוקיי. אז זה היה ממש על רבע מזלג, קצת על איך עושים עסקה מקורבת במודלים של structured output ולמידה. אוקיי, כמובן שיש עוד הרבה עבודה בתחום. ועכשיו אני אתרכז בבעיה ספציפית שהסתכלנו על האחרונה, שהיא גם כן סוג של בעיה ב-structured prediction בתוך עיבוד שפה. אז אני קצת אתאר את הבעיה ומה עשינו האלגוריתם שהשתמשנו. אוקיי, אז כמובן שניתוח אוטומטי של טקסט, ורונן דיבר על זה הרבה, זה אחד המטרות העיקריות של Machine Learning ו-AI, אם היה לנו מכונה שהייתה יודעת לקרוא טקסט ולנתח אותו, זה היה נחמד. ו...
תת מטרה של הדבר הזה, זה בהינתן משפט בשפה טבעית, אנחנו רוצים להבין, או להיות מסוגלים להוציא את האינפורמציה שהמשפט הזה מספק לגבי העולם. שוב, באמת רונן דיבר הרבה על הסוג הזה של בעיה. למשל, אנחנו רוצים לדעת בהינתן משפט, איזה פעולה, על איזה פעולה המשפט מדבר, מי עשה את הפעולה, על מה הפעולה נעשתה וכו'. כן, זה נחמד אם היינו יכולים לקרוא את זה באופן אוטומטי, להכניס את העובדות שלמדנו לתוך איזה דייטאבייס, שאחרי זה יכולנו לשאול אותו קוויריז וכו'. אז כמובן זו מטרה מאוד בסיסית היום בתחום של עיבוד שפה טבעית. אז dependency parsing, זאת אומרת, הניתוח סינטקטי של משפטים, זה תחום שמנסה לתת בעצם איזשהו פתרון לבעיה הזאת. אז מה זה dependency parsing? זה משהו שלוקח משפט ומחזיר ניתוח של היחס בין המילים במשפט הזה. לדוגמה, יש משפט John hit the ball, אז הניתוח התחבירי שלו, יש הרבה דרכים לעשות ניתוח תחבירי, יש הרבה פורמולציות לתחביר. זו אחת מהן שהיא יחסית פשוטה ואפקטיבית. הניתוחים האלה, לרוב הפועל יופיע בשורש של הניתוח, כי הפועל הוא בשום מובן האובייקט המרכזי במשפט, ואז יוצא חץ אל מי שביצע את הפעולה, שזה ג'ון, על מה היא בוצעה, זה בול, ואיזה כדור זה, כן? אז זה the ball, אוקיי? כלומר, העצים האלה הם יתחילו בפועל, וכל מילה יקשרו למילה שהיא בעצם בעלת הקשר הכי הדוק אליה, אוקיי? ויש הרבה וריאנטים לצורת לייבלינג הזאת, בין השאר וריאנטים שבהם על הקשתות האלה כתוב, למשל, כתוב שג'ון הוא הנושא של הפועל הזה, ושבול הוא המושא, וכו'. והסוג הזה של אינפורמציה משמש, זאת אומרת, אם יש לכם dependency parsing, זה מאוד אפקטיבי להרבה אפליקציות אחרות שאתם רוצים לעשות בהמשך, כמו translation, information extraction וכו'. אוקיי? זה טאט מאוד קשה, אם אני אתן, אני בעצמי לא מצליח לעשות אותו. למשל, אם יש, כן, זה דוגמה למשפט מדאטה סט סנדרט, אז כתוב פה, influential members of the House Ways and Means Committee introduced legislation that would, משפט שאתה נרדם כבר באמצע, אבל גם להסיק באמת מה, איזה מילים, תלויות באיזה מילים, ובאיזה אופן, זה באמת דורש הכרה עמוקה של הטאסק. אנחנו כנראה קוגניטיבית עושים משהו דומה לזה, אפשר להתווכח האם אנחנו עוברים דרך בדיוק הייצוג הזה, אבל זה ייצוג שהוא אפקטיבי לצורך הדברים שאנחנו רוצים להוציא מהמשפט. אז כמו שאמרתי מקודם, ניתוח של משפט כזה לרוב יתחיל בפועל של המשפט, אז במקרה הזה הפועל פה הוא introduced. נמצא פה עוד שום? זה. ואז ה-introduced הוא קשור ל-members, כתוב לי פה. החץ מ-introduced הוא ל-members, ויש עוד חץ ל-legislation, אוקיי? אז כבר אתם מסתכלים על ה-level הראשון בעץ הזה, זה מוסר לכם הרבה אינפורמציה על מה קורה במשפט, כן? הדבר העיקרי שקרה פה זה שהיה introduction של משהו, מי עשה את ה-introduction זה ה-members, אחרי זה גם מתואר איזה members, כן? ומה הם, למה הם עשו introduction? ל-legislation, אוקיי? אז כבר אפילו אם אתם חותכים את הניתוח ברמה הזאת, זה נותן לכם סימפליפיקציה משמעותית של המשפט, שכן מוציאה חלק עיקרי מהמשמעות שלו. בסדר. אז זה באמת נראה כמו בעיית פרדיקציה מורכבת, וכמובן סוג של structured prediction, במובן שאוסף האוטפוטים האפשרי הוא גדול מאוד, זה אוסף העצים האפשרי על המילים שלכם, זה כמובן אקספוננציאלית גדול באורך המשפט, ולזה עוד תוסיפו את ה-labels לכל אחד מהקשתות, אז זה נהיה עוד יותר גרוע. כן, אז עבור המשפט הזה, John hit the ball, יש הרבה עצים אפשריים. בעצם המטרה של ה-dependency parser זה למצוא, לבחור את העץ הכי טוב, אוקיי? Okay? אז זה די זוועה מבחינת מספר אופציות האפשרי. אז כאמור, שוב, עכשיו אנחנו כבר יודעים לקרוא לבעיה הזאת, בעיה של structural prediction, ואנחנו רוצים ללכת בנתיב שהתבנו מקודם, כלומר, ללמוד איזה score function שיהיה גבוה, כאשר Y הוא הפרס האמיתי והוא משפט X. אז יש המון עבודה בתחום הזה. הוא
עבר איזה רנסנס, אני חושב, בתחילת שנות ה-2000, לעבודות של ריין מקדונלד, פרננדו פררה וגם קובי קרמר מהטכניון היה מעורב בזה. והם הציעו, זאת אומרת, הבעיה היא איך לבנות סקור פונקשן שמצד אחד הוא יהיה פשוט ויהיה אפשר לעשות איתו משהו, ומצד שניתן accuracy סביר. אז אני אגיד בשלוש מילים מה הגישה הבייסליינית לדבר הזה. אז קודם כל צריך לתאר איכשהו את הלייבל, את אוסף הלייבלס האפשריים, Y, כן? אז בואו אנחנו נתאר parse tree Y על ידי אוסף של משתנים בוליאנים YIJ, כאשר YIJ יהיה אחד, אם יש קשת מ-I ל-J, אוקיי? פשוט נתאר parse tree על ידי וקטור בינארי. ואז אפשר לחשוב על score function פשוט, שכן, אנחנו רוצים score של X ו-Y, שהולך ונותן scores לכל אחד מה-YIJ'ים האלה בנפרד, אוקיי? זה פשוט פירוק של הסקור לסכום על פני scores של כל אחד מהקשתות בנפרד. ואז בעיית הפרדיקציה היא למצוא את ה-parse tree שממקסם את הסכום של הסקורס על פני הקשתות. יוצא, וזו הייתה אובזרבציה נחמדה של מקדונלד ופררה, שאפשר לעשות את הפרדיקציה הזאת, אפשר לעשות אותה על ידי מינימום ספנינג טרי, אוקיי? אז זו הייתה אובזרבציה נחמדה שבמקרה הזה הפרדיקציה היא אפשרית. מצד שני, הסקור פונקשן הזה הוא מאוד נאיבי, כן? הוא בעצם אומר שהסקור של עץ, אני הולך לבנות אותו מסקורס של כל אחת מהקשתות בנפרד ולא להסתכל על אינטראקציה בין קשתות. וזה באמת מגבלה די חריפה. כי ברגע שעושים את זה, יכולים לצאת כל מיני parse trees מוזרים כאלה. בגלל שאכפת לנו רק מכל קשת בנפרד ואנחנו לא מסתכלים על המבנה הגלובלי, יכולים לצאת מבנים גלובליים שהם לא כל כך סבירים. למשל parse tree שהוא נגיד פשוט chain, שזה מבחינה לינגוויסטית לא סביר בכלל. כן, למשל, אם זה הפועל שלי, אז סביר שיהיה לו גם נושא וגם מושא, נכון? אז יכולים לקרות כל מיני תאונות מצערות, אם משתמשים בסקור פונקשן פשוטים מדי, יכולים לצאת עצים עם יותר מדי ילדים, פחות מדי ילדים, פוסט-טאגס שהם לא סבירים עבור ההורים שלהם, עצים שהם לא מאוזנים ממינו שמאל, כל מיני זוועות כאלה, אוקיי? אז הסקור פונקשן שמתפרק באמת לסקורס על independent edges זה לא מספיק טוב מבחינת פרפורמנס, ובאמת יש הרבה מאוד עבודה על דיזיין של סקור פונקשן יותר עשירים. כן, אז זה היה נחמד באמת לבנות סקור פונקשן יותר עשיר, כן? שהיינו כותבים אותו כצירוף ליניארי של איזשהם פיצ'רים כאלה על הפארס, כאשר הפיצ'רים האלה היו יכולים להיות מסובכים, למשל האם לפארס יש, יראה יכולת פיצ'ר שאומר, האם לפארס יש עומק יותר מחמש, כן? האם לפארס יש הורים שיש להם יותר משלושה ילדים וכולי, אוקיי? אז היינו רוצים סקור פונקשן שמביאים בחשבון פיצ'רים מורכבים כאלה. אוקיי, אז למה זה טוב ולמה זה רע? למה זה טוב? כי עכשיו, אם היו לנו סקור פונקשן כאלה, הם היו יכולים לתפוס מבנה גלובלי של עצים, של מה זה עץ נכון. זה היה מאפשר לעשות אלימינציה לפתרונות טיפשיים ש... score functions טיפשיים נותנים, ופוטנציאל לפרפורמנס גיין, זאת אומרת לעלייה באקיורסי. למה לא? כי מקסימיזציה על פני ה-parse trees, ברגע שמוסיפים אפילו וריאציות קטנות, היא נהיית שוב NP קשה, ולמידה בהתאם היא גם קשה. עד כדי השיטה שהראיתי לכם מקודם, אבל השיטה היא, יש לה כמה הנחות שהן לא מתקיימות כאן, בין השאר שיש דאטה אינסופי. אוקיי, אז מה אפשר לעשות? אז בעבודה עם רגינה ברזילי וסטודנטים מהקבוצה שלה, אנחנו פיתחנו שיטה שבעצם מאפשרת לבנות score functions די ארביטרריים מבחינת הקומפלקסי שלהם, אז אני רוצה להגיד ממש בארבע וחצי מילים מה עשינו. אז איך התמודדנו עם זה שמקסימיזציה? בעצם המטרה שלנו הייתה שמישהו ייתן לנו score function ארביטררי, לא כך אכפת לנו איך הוא בנה אותו, ונוכל לעשות למידה והעסקה עם score function. אז מה היה הרעיון? זאת אומרת, זה רעיון מאוד הגיוני בקונטקסט של מקסימיזציה. אם אתה לא יודע לעבור על האובייקטים, תדגום איכשהו labels ותנסה לעלות במעלה הסקור על ידי דגימה, אוקיי? אז יש הרבה וריאנטים לרעיון הזה. אנחנו השתמשנו בווריאציה על גיבס סמפלינג. אבל מה שנחמד הוא שיש אלגוריתמים לדגימה של עצים פורסים שאפשר להגיד עליהם כל מיני דברים, זאת אומרת, יש הוכחות שהם מתכנסים
שהם דוגמים באופן יעיל בנסיבות מסוימות, יש אלגוריתם מאוד נחמד של ווילסון, אני גם נחזור לאנימציה, כי זה נחמד. אז נגיד אני רוצה לדגום משפט, אני רוצה לדגום עץ עבור המשפט הזה, אז הרעיון הוא שאני מתחיל בשורש, אני מתחיל באיזושהי מילה, נגיד שאני יודע שיש שורש, בוחר מילה אחרת באופן אקראי, בוחר עוד מילה, בוחר עוד מילה באופן אקראי, עכשיו חזרתי למילה שכבר ראיתי בה, ואני מתחיל את הקשת הזאת, וממשיך עד שהגעתי לכל המילים, אוקיי? אז הסכמה הזאת של דגימה, אפשר להראות שהיא, למשל, אם אני דוגם סתם באופן אקראי כל מילה, אז זה דוגם באופן יוניפורמי את כל העצים הפורסים על המילים האלה, אוקיי? אז אלגוריתם נחמד עם אנליזה נחמדה, ואנחנו משתמשים בווריאנט שלו, וזה באמת משפר באופן מאוד מהותי את המהירות של תהליך הדגימה. אז זה הרעיון הבסיסי להתמודדות עם אינפרנס, אוקיי? במקום לעבור על כל האופציות, לעשות תהליך דגימה חכם שמייצר קנדידטים למקסום של הסקור ולבחור ביניהם, אוקיי? אז זה מבחינת מקסימיזציה. מה אנחנו עושים עם למידה? אז שוב, היות ואנחנו בעצם מייצרים קנדידטים כאלה בתהליך הדגימה, אז בתהליך הלמידה, האילוצים שאנחנו מכניסים הם שהפרס הנכון הוא יותר טוב מכל מיני דברים אחרים שדגמנו, אוקיי? לא יותר טוב מכל הפרסים האחרים, אלא מהפרסים שדגמנו. אז זה דבר אחד. ודבר שני שאנחנו, אילוצים אחרים שאנחנו מכניסים, זה שפרסים שהם, אוקיי, אז זה לא הפרס הנכון, המשפט הזה, זה הפרס הנכון, כן? אבל הוא יחסית דומה לפרס הנכון, כן? הוא שונה מהפרס הנכון רק בקשת אחת. לעומת זאת, הפרס הזה שונה מהפרס הנכון בהרבה קשתות. אז האילוץ הנוסף שאנחנו מוסיפים זה שפרסים שיותר דומים לגרנטוס יהיה להם סקור יותר גבוה מפרסים שיותר שונים מהגרנטוס, אוקיי? אז אנחנו יכולים לחשוב על זה כעוד אילוצים שבעצם נועדו לעשות מין שייפינג כזה של הסקור פונקשן. לא רק שהנכון יהיה יותר טוב מכולם, אלא שבין כל השאר, אלה שיותר דומים לאמת יהיו יותר, עם סקור יותר גבוה מאשר אלה שפחות דומים לאמת, אוקיי? וזה גם יוצא מאוד אפקטיבי בשביל, זה מאוד משפר את הפרפורמנס לעשות דבר כזה. וזה הגיוני, כי זה בעצם מכניס איזשהו סוג של prior knowledge לגבי הסקור החמישי. אוקיי, אז זה שני הרעיונות הבסיסיים בשיטה שלנו, אז רק נגיד ממש כמה מילים הניסויים. אז יש דאטה-סט סטנדרטים ל-dependency parsing, שהם annotated ועושים עליהם אבלואציה, במגוון שפות, שתורגם אני לא מדבר. כולם אני לא מדבר. אחת. ומספר המילים הוא בין 30,000 למיליון פר דאטה-סט, מספר מילים במשפט בין 6-37, הטסט הוא בדרך כלל 5,000 מילים בשפה, ומספר הפרמטרים במודל שלנו זה די מזעזע, מבחינת למידה הוא 10 מיליון, אוקיי? אבל זה, ב-NLP זה לא כל כך מפתיע, זאת אומרת, המספר הפרמטרים במודלים הם מהסדר גודל הזה. זה יוצא שבפועל לא משתמשים בכולם בגלל אוקיי, זה קשור לאלגוריתמי הלימוד, אבל עדיין, גם המספר פרמטרים אפקטיבי הוא מאוד גדול. זמן למידה הוא כמה שעות, פר שפה. השווינו לכל מיני, בייסליינס שהם מאוד קומפטטיביים, למעשה עם ה-State of the Art Result, וזה התוצאות לקרוס 14 שפות. אנחנו הכחולים, ואנחנו גם טובים לקרוס שפות, וגם בממוצע זה שיפור שהוא משמעותי ביחס לשיפורים שהם משיגים בבעיות האלה. אוקיי. אז לסיכום, structural prediction, הפריימוורק הזה הוא מתאים להרבה מאוד בעיות שמעניינות אותנו. Score functions עשירים, עשירות, יש לנו הרבה פוטנציאל מבחינה של שיפור של פרפורמנס, ולמרות שהם מבחינה תיאורטית הם מציגות הרבה קשיים, אפשר לדבר על זה בפועל. למשל, ID sampling, אבל גם על ידי שיטות אחרות. ובדיפנדנסי פרסינג זה מאוד אפקטיבי, ואפשר, ואנחנו חושבים על הרבה extension של זה, בין השאר, אני אמרתי שיש פיצ'רים כאלה שאנחנו משתמשים בהם, הצגתי אותם באופן קצת אד הוקי, אז זה באמת היה נחמד אם היה אפשר ללמוד אותם בצורה אוטומטית, את הפיצ'רים המורכבים האלה, בלי domain knowledge, זאת אומרת, בלי הסייקל שבו אנחנו בונים קלאסיפר, מסתכלים על הטעויות האידיוטיות שהוא עושה, ואומרים, אולי כדאי לך להשתמש בפיצ'ר הזה. אם היה דרך לעשות אוטומציה של הסייקל הזה, זה היה מאוד נחמד. ולבנות שיטות למידה שהן יותר geared לאינפרנס על ידי סאמפלינג. אוקיי, תודה.